יורם גאון, אל תשתה באהבה. וואי. מעולה. מעולה, רעיון מעולה. תביא את המיקרופון. בהצלחה. רגע, לא אמרתי מי בודק, סליחה, יובל. מיקרופון. פלייבק. לימור, פלייבק. תרגשי את הפלייבק. עוד לא, עוד לא. טוב, אנחנו מחכים בקוצר רוח לצוות, יובל ואורי. וואו, זה נראה כמו הגרון של כולם, אה? לא יאמן. לכל אחד יש נסופיים מיוחד. איזה יופי. תגידו לנו מתי להפעיל את הפלייבק. אפשר? אני מקווה שאני אצליח לשיר. אם לא, נוסעים לך עוד הרבה. כמו גדולה. לא, אתם נוסעים. קדימה, כל הכבוד. פלייבק. גו. פלייבק. קדימה, להפעיל פלייבק, בבקשה. ממש.